כבוד לנהג, כל הכבוד לנהג. הנהג הזה גיבור. אמא, איזה נסים. רגע. שאלתי את הסדרן בתחנת האבן, אין בעיות בקשר שלכם, אין בעיות עכשיו. אין בעיות, תראה. אם מישהו היה נפצע היה משלם לה, נכון? אסור לנסוע מפה. תודה רבה לך, נהג. כל הכבוד לך. תודה רבה. כל הכבוד. כל הכבוד לך, נהג. אתה גדול. אם לא, מה קורה? לא כמעט. נהג, תודה רבה. בואו נגיד לו תודה. אומרו תודה. הביאו לאדוני את כל הארץ. תביא את האבן הזה למשטרה. אנחנו עכשיו מצלמים את הכל. בוא, יש לנו את הכרטיס. אני הולכת עם זה למשטרה. יש לנו למות. מה זאת אומרת? אין לנו פצועים, אני לא צריך להכות עליהם.